שלום לכולם, אני גונן, וזאת נתחיל בסדרה הראשונה שלי. הפרק הראשון בחיי, אני ממש מתרגש, חיכיתי לזה כל כך הרבה שנים. אז קדימה. הסדרה הראשונה תהיה על בוקסהאונד. אם שמעתם על המשחק, טוב, אני בטוח שחלקם שמעתם על המשחק הזה, הוא טוב, אולי לא שמעתם עליו. בכל מקרה, בואו נפסיק לקשקש ונתחיל לשחק. אוקיי, אז זה המשחק. סליחה כולם, אח שלי בא, הוא מפריע לי. יוריד לך את זה. תודה, יוריד גם לך דבר כזה, אני מבטיח. אוקיי, חזרנו מהסבן שלי, קוראים לו דותן. אוקיי, אז שמי הוא גונן. אני חושב שכבר אמרתי את זה. בכל מקרה, בואו נתחיל, אוקיי. אלו כל השלבים, אני תקוע בשלב האחרון, אבל קודם אנחנו נתחיל מהשלב הראשון. כפי שאתם רואים, השלב הראשון די איטי. כלומר, בפעם הראשונה שאתם משחקים בשלב הראשון, הוא לא נראה לכם איטי. אבל כשאתם מתחילים לעלות לשלבים אחרים, זה כבר סיפור אחר. אני לא הולך לעשות ביקורות על המשחק הזה, אבל סליחה, אני קצת עייף היום. בכל מקרה, אל תודו לי, תודו לשום שיוריד לי את התוכנה ועם האיכות הטובה. הכל בזכות שום, לא יודע מה הייתי עושה בלעדיך. אז גם וכן, זה הסרטון הראשון שלו, הוא מאוד מתרגש. תעזרו לו, באמת, תתנו לו לייקים, תסתכלו בסרטונים שלו בבקשה, כי הוא מאוד מתרגש. וכן, אני לא מפריע. אתם לא חייבים לעשות לייק, זה יהיה רק כפיח על דעתכם, רק על הדעה שלכם. עכשיו לשלב השני. כן, יש אדומים. כשאתה על האדום זה לא מבזבז לכם רגע. ואני שכחתי לספר לכם על המטרה של המשחק. רואים את המלבן השחור הזה עם המספרים שעולים בכל פעם שאני דורך על הכחול הזה? אז הכחול הזה מגיע. צריך שהמספרים בצד שמאל על הזה יגיעו ל100. ובשביל לעשות את זה אתה צריך לאסוף כמה שיותר אנרגיה עד שזה מגיע ל100. אפשר להגיע ל200 אפילו. אם אתה עובר ל100 זה אתה כבר עובר שלב בכיסא. אז כפי שאמרתי, אז כפי שאמרתי, במשחק יש לו משחק דמו והמשחק המלא. המשחק המלא עולה כסף. הדמו בחינם, לכן שום מוריד לי את הדמו. כמה נחמד מסדר. טוב. לצערי, אני לא הולך להוסיף עוד אנשים חדשים לסקייפ, אלא אם כן יומלץ לי. אבל
אבל אני אשלח כל סרטון שאני עושה ליוטיוב, אתקן בו את בעיות השמיעה ואת כל הבעיות. שם הולך ללמד אותי את זה אחרי הסרטון. אוקיי. וזאת הסדרה הראשונה שלי. טוב, אתם בטח הבנתם כמה אני טוב. בדיוק. בכל מקרה, אתם ראיתם כמה אני טוב במשחק. תראו, כי יש לי גלימה מסתורית. טוב, לא קוראים... אני שכחתי איך קוראים לו. בוקסטר? לא. ג'יף? לא. איך קוראים למה? לשחקן שלי. גם אני די שכחתי. בכל מקרה, אני בהתחלה רציתי לעשות סדרות דברים אחרים, אבל לעתיד הגיע 2015. עברתי. טוב. אוקיי. אז השלב הרביעי עכשיו. הייתם מאמינים? בפרק אחד אני מספיק לעשות סדרה שלמה, הרי זה הדבר ואין טוב. הכיסא, שלב רביעי. אני ארגיל לפעול מהיר יותר, אז יהיה לי קצת קשה לעבור אותו. זה משחק של המון ריכוז. זה סתם בעיה, אני חושב. טוב. אני בחור. כל הבחורים צריכים סדרה משלהם. לא ככה? טוב, לא כולם, אני מודה. אבל זה נחמד מאוד לעשות סדרה משלך. ואני חיכיתי לזה איזה 3 שנים. טוב, 99, ממש קרוב. אוקיי. אז חלק מהשנים היו ששום עוד לא היה חבר שלי. עד שנפגשנו. ועד שאני התרסקתי בעמוד המגוחך הזה. אמרתי לכם, אני ארגיל למהירות יותר גבוהה. שכח לי טוב, זה נכון. כן, זה נכון. פשוט. יבשתית. יבשתית. על מה אני מדבר? טוב. אני אומר לכם, טוב.
אם אתם רוצים לשחק, אמורים עם החסים. עם הכפתור Enter, אתה לוחץ על הכפתורים במסך ההתחלה. אני אומר לכם, השלב האחרון יותר קשה מחמשת השלבים. ובמשחק הזה המלא, בוקסונגס X קוראים לזה, אני לא מצליח להגיד את זה טוב. בכל מקרה, אני עדיין מבסוט מזה שיש לי סדרה ומהגיסים. שיט! טוב, גונן, אני חושבת שאתה צריך לסיים את הסרטון כאן, כי צילמת יותר מדי זמן. האמת, שם צודק. ברגע זה אני אפסיק לצלם. נשארו לנו 6 שלבים בפרק הבא. טוב. רגע, תקשיבו. כאן היה גונן, שזה מי שמצלם את הסרטון מהערוץ של גונן, ואני הייתי פליירוס קרפטייל, וגונן, אתה תגיד משפט הסיום? ביי צופים יקרים שלי. יאללה ביי. נתראה.